טוב, שלום. היום אני הולכת לעשות לכם סדרה בטוקבוקה, כי כמות הבקשות שקיבלתי היא לא הגיונית. אז אנחנו הולכים להתחיל. וזה הולך להיות בקטנה. אז קדימה, בואו נתחיל. וואו, כמה זמן. טוב, תלמידים, היום אנחנו נלמד על כדור הארץ. למישהו יש שאלות לפני שאנחנו מתחילים בחומר? תתעוררו כבר. אתם צריכים ללמוד. לא בא לי. אם לא בא לך ללמוד, אז לי בא להתקשר להורים שלך ולספר להם מה אמרת. לא אמרתי כלום, אני מאוד רוצה ללמוד, אני אוהב את זה מאוד. אוהב מאוד ללמוד. אני שמחה כל כך שאתה אוהב ללמוד. יאללה, בואו נתחיל. זה כאילו הם רועדים מפחד, כי אין פחד במשחק, יש רק אור. אז נדמיין שהם מפחדים. כאילו המורה מסבירה. זהו מתוקים, נגמר השיעור. וחמודים, מי שעונה על השאלה הבאה גם יוצא להפסקה, 2 הבאים יותר נכון, יצאו להפסקה ויקבלו את הגביע ואת תעודת הצטיינות. מי יש 2 שמעוניינות לבוא? תקשיבי, אנחנו חייבות. תומר ועומרי תאהבו בנו, כאילו הם היו מאוהבות בהם. הבנת? אבל אנחנו לא יודעות כלום. מה זה משנה? יאללה, הבא? בואי. מה הסיכוי שהם יענו נכון? כאילו הם ענו על השאלה, כאילו כל הכיתה הייתה בהלם, גם הבנות שריכלו. כל הכבוד, אתם יכולים לצאת להפסקה ואני אתן לכם את הגביעים שלכם. כל הכיתה למחוא כפיים. ואז כאילו כל הבנים היו מאוהבים בהם, משתי אלה שהם היו עצבניות עליהם, כי הם חשבו שהם הכי חכמות וכאלה. ואם תרצו פרק 2, בואו נגיע ל-23 לייקים. ומשם אנחנו נמשיך. ביי יוש.